מצאת מאיפה הקרינה? כן, שכחתי שהוצאתי בטריות משעון מעורר של אבא, סליחה. צר, שטויות. עבר. אבא נרדם? שתדעי לך שהיה לנו ממש כיף היום, חבל שהלכת. עמרי ואבא ממש התחברו, הם ממש... אני צריכה לספר לך משהו. אני החלטתי שאני טסה בסוף. מה? אלה וטוטי מגיעות לפרייבורג, לטיול שתכננו ביער השחור. חשבתי שעכשיו, כשהכל נגמר, אז אולי אני יכולה להצטרף אליהן. תגידי לי, את אמיתית? זה רק ל-17 ימים. את טסה? לאירופה ובא לי עם פרצוף שנשאר לי עוד שבוע, יא סתומה, עשית לי התקפת לב! בסדר, חשבתי ש... אני לא אפרגן לך. אוקיי. אוקיי, את הפרצוף הזה אני הרווחתי. אבל בטח שתיסי. תהני, תעשי כיף. תפגשי אירופאים חתיכים. לפחות קצת תראה לי מהמצפון שאחותי הקטנה עשה לי בייביסיטר. ומשם אני אשמור עלייך. נכון. דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע רק